אנחנו מנסים להגיד שהיינו רוצים שהעסקה הקבלנית וקניוני עזריאלי תיפסק. בעצם בגלל שיש את אלמנט המתווך בין העובד למעביד, קל מאוד לגזור קופון. מאפשר הרבה מאוד פרצות שמאפשרות לו לא לשלם תשלומי מחלה, תשלומי פיטורין, לקזז על ימי חופשות, שעות. הרבה פעמים עובדי קבלן מספרים לנו שקיזזו להם שעות, ובגלל שגם הרבה עובדי קבלן לא יודעים עברית לדוגמה, אז קשה להם לבדוק את זה בצ'ק. העסקה הקבלנית, זאת עסקה נצנית, זאת פגיעה בעובדים. אין יחסי עובד מעביד, על העובד אין ותק, הוא כאילו כמו חפץ. מבחינת האנושית הרעיון זה לדרוש מדן העזריאלי בכבודו בעצמו, שתתייחס אלינו כתוך בני אדם, כתוך עובדים. זה בעצם מאבק שנמשך כבר כ-5 שנים. נשלח לדנה עזריאלי מכתב שנענה בתשובה מאוד חסרת כל כאילו טיעונים בתוכה, מין זריקת אחריות. היה עוד ניסיונות פגישות וישיבה, כלום לא יצא לפועל. למעשה הגענו למקום שזה השיא של המאבק שלנו, זה נוגע לאלפי אזרחי מדינת ישראל.